בעולם של זוטרופוליס, בני אדם לא היו בכלל. מה שהופך את זוטרופוליס לעולם מודרני ומתורבת, שכולו חיות. זאת חיה. החיות בזוטרופוליס הן אנתרופומורפים. שזו רק מילה מסובכת להגיד שהם הולכים על שתיים. הם לא הולכים לעבודה ערומים. תודה. כמעט. זה יותר טוב. ומשתמשים בטכנולוגיה. אוקיי, יש יונקים מכל רחבי העולם בזוטרופוליס. גדולים וקטנים, מהירים ואיטיים. אבל האמת היא שזוטרופוליס לא מושלמת. וכמו בעולם שלנו, לא כולם מסתדרים. בייחוד לא אויבים טבעיים. מה שיכול ליצור כל מיני מצבים. אבל הטבע תמיד נותן לחיות כישורים מיוחדים כדי לשרוד, ואם לאחד יכולה להיות ראיית לילה מדהימה, לשני יכולה להיות שמיעה מצוינת, ורובה שיכול להרדים פילים. אז עכשיו אתם יודעים, זוטרופוליס, כמו שלא ראיתם מעולם, החי.